בחצר המלוכה של ממלכה רחוקה חיו שני אבירים נודעים, רוד ואלן. שנים רבות נלחמו זה לצד זה, כתף אל כתף, והגנו על החומות מפני אויבים מבחוץ. שמותיהם נישאו בפי העם כשני לוחמים אמיצים, אחים בחרב ובנפש. אבל יום אחד, אחרי קרב גדול שבו ניצלה הממלכה, המלך החליט להעניק פרסים לשני אבירים. אלן קיבל חרב מוזהבת, סממן של גבורה עליונה. רוד קיבל טבעת כסף, מתנה יפה, אבל פחותה בערכה. באותו רגע קטן, ההרמוניה של שנים רבות נסדקה. רוד חייך, אך בליבו בערה אש. הוא החל לחשוב, מדוע הוא? הרי אני לא פחות אמיץ ממנו. האם המלך מעריך אותי פחות? מאותו היום, הקנאה הפכה לשנאה. כשהיו יוצאים לרכיבה, רוד היה מחפש את הטעויות של אלן. כשהיו יושבים באולם הסעודות, רוד היה לוחש לחבריו על מגרעותיו של אחיו לנשק. יום אחד הסתנן מרגל אויב לעיר, והצית את אחד הבתים. המשפחה שבפנים נכלאה בין הלהבות וזעקה לעזרה. שניהם זינקו לפעולה, הצילו את המשפחה, ואף תפסו את המרגל הנאלח. העם הריע לשני האבירים. אלן חייך ונופף לקהל, אך רוד שתק, ועל פניו מבט לא מרוצה. אב המשפחה פנה לאלן ובירך אותו, הציע לו לבוא איתם לארוחת ערב, אך לרוד לא הציע, כי הרשת פניו גרמה לו לחשוש. אלן, שלא הבין מדוע חברו מתרחק, ניגש אליו באחד הימים ואמר, אחי לנשק, מה קרה? מדוע פניך כה חשוכות? רוד ענה לו בקול קר ומנוכר, אינני אחיך, אתה גנבת ממני את כבודי. אלן הביט בו בתדהמה, כבודך, אני לא גנבתי ממך דבר, כל שנעשה לא היה בהחלטתי. אך רוד כבר לא שמע. בליבו התרוצצו רק מחשבות עלבון, קנאה ושנאה. השנים חלפו, אלן המשיך לשרת את הממלכה בנאמנות, ואהבת העם הלכה וגדלה אליו. רוד לעומתו נסגר בתוך עצמו, אנשים נמנעו ממנו והתרחקו. לאט לאט פניו התקמטו, עיניו קבעו, ובגופו חלחלה חולשה שלא ידע מנוח. הוא כבר לא מצא שמחה בניצחונות, לא מנוחה בלילות. המלחמות לא אלה שהכריעו אותו, אלא השנאה בליבו. ביום חורף קר במיוחד, רוד שכב על מיטתו. כוחותיו כבר אזלו. הוא קרא לאלן שעדיין היה נאמן לו למרות הכל, ואמר, שתדע, שנים אני שנאתי אותך. חשבתי שהשנאה תכאיב לך, שהיא תפיל אותך, אבל כעת אני רואה שהיא לא פגעה בך בכלל. היא רק קילתה אותי מבפנים. היא שרפה אותי לאט לאט, עד שלא נותר ממני דבר. אלן החזיק בידו ואמר בעצב, לו רק היית מבין את זה מוקדם יותר. ובאותו הלילה, רוד עצם את עיניו, לנצח. שנאת חינם איננה הורסת את מי שאתה שונא. היא הורסת אותך. היא מעכלת את הנפש, מחלישה את הגוף, ומשאירה חלל ריק, במקום שבו יכל להיות אור. מי שמטפח בליבו שנאה, הופך לעבד שלה, ומי שבוחר לשחרר, לסלוח ולאהוב, נשאר חופשי באמת.